שזה זה עיקר מהותו, זאת זהותו. זה תפקידו. תפקידו הוא לתקן את ההיסטוריה האנושית, זה העם הראשון של הפסיכולוגים בהיסטוריה האנושית. תפקידו להיות המתקן. כשהוא מעמיד את עיקריו, העיקר הראשון שהוא מעמיד זה כמובן אני אדוני אלוהיך. זאת אומרת, דע לך שיסוד האדם הוא בקשר שלו עם היוצר. משם הוא מתרומם מתוך חיית היער. מזה כשנתיים אנחנו עוסקים במחקר ופיתוח של השפה הייחודית של חברות, ולשם כך זוכים להיעזר בחוכמתו וייעוצו של דוקטור דני מרום כאן. רב תרבותיות זה משהו אחר. ואני חושב שהספר הזה, לפחות בשבילי, הוא היה ניסיון רב תרבותי. רב תרבותיות זה מצב שבו, זה לא רק שאתה מכיר בערכו של האחר, אלא קיומו של האחר אמור לשנות אותך. It should be clear that we haven't solved all the problems of the world here, because we're not distinguishing between part-time, full-time, we're not looking at wages. I actually do see the greater cooperation amongst our organizations, the sophistication of our critics and their efforts. From living on the land to hanging on science, and was surrounded by many enemies.